בחיים לא אמרתי לך את זה, אבל אני יותר אוהבת אותך עם 3 קוקיות. טוב, אלה, אף פעם לא אמרתי לך את זה, אבל הכי יפה לך. כן. צמה סגולה ככה נופלת, אבל מפה ככה. אני מקווה. כן. אוקיי, אמא, בחיים לא אמרתי לך את זה, אבל אני יותר אוהבת אותך עם גבה שמנה כזאת מחוברת. אוקיי. אלה, כן. אף פעם לא אמרתי לך את זה, אני גם ככה נראית כמו ג'יני. אבל מה זה יפה לך? שפם ככה, עם כאלה. אין, הכי יפה לך. בחיים לא אמרתי לך את זה, ואני אוהבת אותך עם זקן מפה עד לכאן. אלה, אף פעם לא אמרתי לך את זה. כן. אני חושבת שהכי יפה לך, משקפיים, ללכת איתם ביום יום, של משקפי שחייה. מה? אוקיי, בחיים לא אמרתי לך את זה, אבל אני אוהבת אותך עם 2 עיגולים כאלה אדומים בלחיים. אלא, בחיים לא אמרתי לך את זה, אבל את לא מבינה איך יהיה לך יפה פה גבות ככה, צ'יק. מה זה יפה? בחיים לא אמרתי לך את זה, אבל אני יותר אוהבת אותך עם כזה שקיות מתחת לעיניים. אלא, מה? אף פעם לא אמרתי לך את זה, כן. אבל הכי יפה לך, כן? זקן. הכי יפה לך זקן, אחי. ממי שלי, איזה יפה! אמא שלי, איזה יפה! הכי יפה בעולם!